אני דניאלה מזור, כמו שאמרת, ואני עובדת במרכז לאורך הדרך בקריית אתא, ואנחנו עובדים בתחום של מיניות במוגבלות בכל הארץ. אבל היום אני אציג לכם את המחקר, את הדוקטורט שלי. זה מאוד קשה ב-15 דקות להציג 4 שנים של עבודה מאוד מאוד קשה, שעוד אפילו לא הגעתי עוד לתואר. אוקיי. השם של העבודה זה הבניה החברתית של המיניות אצל נשים מוגבלויות פיזיות בחושיות, בהשוואה לנשים ללא מוגבלות, שזה באמת מתקשר גם להרצאות הקודמות על ההשפעה החברתית, על ההבניה החברתית של המושגים האלה, איך זה משליך עלינו ועל מה שאנחנו חושבים על עצמנו. תמיד אנחנו אומרים, זה האופי שלי, זה אני, אבל בעצם אנחנו לא מושפעים חברתית, אפילו במקומות שאנחנו לא מודעים אליהם. מנחות שלי זה פרופסור אילנה דבני, פרופסור לימלין ספר, ואפרופו החיבור שנילי דיברה עליו, הייתי חייבת לשלב 2 מנחות, כי לא מצאתי מנחה אחת שמתמחה בשני התחומים של מיניות במוגבלות, כי השילוב הזה לא היה מוכר באקדמיה, ועד היום זה לא קיים. יש לי ועדה מלווה גם מרתקת, שליוותה אותי, ובעצם הרצון שלי, השאיפה שלי במחקר, זה להמשיך את הכיוון שלי, גם את הכיוון המקצועי, שבו אני שמעתי הרבה מאוד קולות, הרבה מאוד סימנים סביב הקושי החברתי והקושי שכל אחד מאיתנו להגדיר מה זה אדם מיני, האם אדם מיני, הסטיגמה החברתית המאוד קשה, זה גם הגוף האידאה שקראתי, וזה גם המשך ישיר של עבודת התזה, שגם עסקה בנושא של מיניות ומוגבלות בקרב נשים. חלק מהקולות שאני שמעתי לאורך השנים זה למשל, אני בת 27 ומעולם לא יצאתי עם בחור, אמי אמרה שאסור לי לסמוך עליהם, שהם בטח רק ירצו לנצל אותי. הרבה מאוד מסרים של ניצול, תיזהרי, זה לא בשבילך, או שתיקה, שתיקה סביב הנושא הזה של מיניות. קצת על אנשים עם מוגבלות בישראל, למרות שאני מניחה שרובכם כבר קראתם, יש על זה לא מעט מחקרים. מצבם של נשים במוגבלות עם ישראל, והשוואה גם לשאר מקומות בעולם, זה לא שונה. אנחנו רואים שהן פחות משולבות בשוק התעסוקתי, השכלה גבוהה, אנחנו רואים שפחות משולבות במוסדות להשכלה גבוהה. חלקם הגדול הן לא נשואות או נמצאות במערכת יחסים זוגית, ובעיקר הן נתקלות בהרבה מאוד בעיות של גישה, במיוחד בכל מה שקשור לתחום של בריאות האישה, יש את המרכזים היום. למשל, אני באה מהצפון, יש לנו מרפאה אחת שהיא מאוד נגישה, וזה מאלץ את כל הנשים של האזור לנסוע לשם, כי שאר המקומות עד היום לא נגישים. התיאוריה שעליה התבססתי במחקר, זה התיאוריה של ההבניה החברתית, שאני מבינה שזו תיאוריה שהיא מאוד מדוברת, כי באמת אנחנו מנסים להבין איך החברה מבנה לנו את המושגים שאנחנו חושבים שזה הדעה שלנו, אבל בעצם אנחנו לא מושפעים חברתית. התיאוריה הזאת אומרת שהמבנה החברתי הוא נזיל, משתנה במעוצב על ידי החברה. בבסיסן של תופעות חברתיות עומד מכניזם חברתי שיוצר, משמר ומשנה את משמעותן של אותן תופעות בהתאם לרוח הזמן, התרבות והשיח סביבם. קצת כמו אופנה, דברים שפעם תפסנו בצורה מסוימת, היום אנחנו מסתכלים עליהם אחרת, וזה משהו שמאוד מושפע גם מהמסרים שאנחנו מקבלים מכל מקום. לדוגמה, הנושא של מיניות, פעם זה היה הרבה יותר סגור, היה הרבה יותר קשה להגיע אליו, לא היה לנו את האינטרנט, לא היה לנו את הפורנוגרפיה כל כך נגישה שהיום קיימת. היום הדברים האלה השתנו, השפה המינית היא שפה אחרת. המושגים שעל פיהם אנו מבנים את עולמנו אינם יחסיים וניתנים לשינוי. גם כשאנחנו נוסעים ממקום למקום, אנחנו רואים באמת שהשפה המקומית היא אחרת. ואותן תופעות, למשל, מה זה אדם עם מגבלה, מה זה מיניות, מה זה מגדר, מה זה אישה, דברים האלה הם מאוד משתנים ממקום למקום, וזה מושפע מהחוקים, מהתרבות, מהדת. המציאות עוסקת באופן שבו אנו מבנים את העולם. המציאה דרך להבין את התפתחותן של תופעות במסגרת הקשר חברתי, כיצד הן נוצרות, מתמסדות והופכות לשגרה על ידי אנשים. תיאוריה של הבניה החברתית מלמד אותנו להיות פתוחים לרעיונות חדשים ולמודלים שלא מתיישבים עם מודלים מוכרים ומקובלים בנוגע לתופעות חברתיות. וכשהלכתי למחקר והסתכלתי על אוכלוסייה של נשים עם מוגבלות והתחום המיני, אז יש לי גם מגדר, גם מיניות וגם מוגבלות. 3 מושגים שמובנים חברתית באופן מאוד טבעי. נתקע. לא נתקע.
הבניה החברתית של המיניות, לדוגמה, זה ביטוי המיניות מושפע מגורמים ערכיים, מוסריים, רוחניים ותרבותיים. תמיד שואלים אותי בארץ איך זה הנושא המיני עם הדת וכל ההשפעה של הדת, האם זה משנה, אנחנו חברה נורא מסורתית, חברה לא מסורתית. התיאוריה הזאת היא באה במעריכה שמיניות כסעות וכמעשה משתנה מזמן לזמן וממקום למקום. גם בהקשר למוגבלות, אנחנו רואים שמוגבלות היא השילוב שבין העובדה הביולוגית לבין פונקציה של הבניה החברתית. זה לא רק מה שיש לאדם, המגבלה שלו, אלא איך החברה בכלל מתייחסת למגבלה, גם ברמה של נגישות. האם בכלל החברה מאפשרת לו מקום, נותנת לו מקום בתוך הקדומים, כחלק מהחברה, מה שני לי דיברה מקודם. מודל המחקר לא ייכנס אליו כנורא מורכב וארוך, אבל זאת הסיבה שלקח לי 4 שנים. בעצם הלכתי וניסיתי לבדוק את המושג הזה הגדול של הבניה החברתית ולפרק אותו למשתנים. והלכתי באופן טבעי לנושא של מחסומים חברתיים, עמדות, במסרים מהחברה ומהמשפחה. איך כל הדברים האלה מבנים את הזהות שלנו, את הדימוי שלנו, את הביטחון שלנו. המטרה היה לבחון כיצד מתרחש תהליך של הבניה חברתית בקרב נשים בוגרות עם מוגבלות, מולדת או נרכשת, פיזיות או חושיות, ובקרב נשים ללא מוגבלות, כלומר, עשיתי השוואה בין שתי האוכלוסיות, בעזרת בדיקת הקשרים שבין דימוי עצמי, גופני, דימוי עצמי מיני, עמדותיהם כלפי מיניות, לבין תפיסתם את המסרים והמחסומים של הסביבה בתחום המיני. זה נשמע קצת מורכב, אבל בעצם בדקתי את ההשפעה החברתית על מי שאנחנו, באיך שאנחנו תופסים את עצמנו. ודבר נוסף שבחנתי, שכמעט ולא מצאתי על זה מחקרים, זה הנושא של ההתנסויות המיניות הראשונות של אותם נשים. לבחון את תפיסתן של אותה התנסות בפרספקטיבה של זמן, תוך בחינת ההבדלים בין קבוצה של נשים מוגבלות והשפעה לנשים ללא מוגבלות. כאשר ההנחה הייתה שככל שההבדלים בין שתי הקבוצות, כלומר, בדימוי עצמי, דימוי גוף ודימוי עצמי מיני, והידע בתחום המיני והעמדות, יהיו מושפעים מהמסרים וממחסומים של הסביבה, שזה בעצם מה שהתיאוריה של הבניה החברתית אומרת. ככל שיהיו הבדלים רבים בין שתי הקבוצות, ותפיסת אותם המסרים, תפיסת המחסומים בתחום המיני וחוויית ההתנסות המינית הראשונה, כך זה גם ישליך מן הסתם על המשתנים התלויים, שזה דימוי עצמי, דימוי גוף, דימוי עצמי מיני. אוכלוסיית המחקר הייתה מורכבת מנשים מוגבלויות מכל הארץ. חילקתי את הקבוצה לשניים, קבוצה של נשים מוגבלויות, כמו שאמרתי, פיזית או חושית, וקבוצה של נשים ללא מוגבלות. רובם, כולם עם אינטליגנציה תקינה, ככה לפחות הם הגדירו את עצמם. רובם היו חילוניות, רובם גם עם השכלה גבוהה, שזה דווקא משהו שמאוד הפתיע, כי לא מצאתי הרבה הבדלים בין שתי הקבוצות. חלק גדול מהם היו במערכת יחסים זוגית, כמובן מצאתי הבדלים בין נשים מוגבלות לנשים לא מוגבלות. מה שחשוב לציין שכל הנשים הביאו את הסכמתם להשתתף במחקר, וזה מחקר חושפני. אז זה כבר אומר לנו משהו על האוכלוסייה שהשתתפה בו. כלי המחקר, סדרה של שאלונים סגורים, לא פשוטים, ארוכים, חושפניים בתחום המיני, בתחום של דימוי עצמי, אבל החלק המאוד מעניין זה שגם שילבתי שאלות פתוחות. לדוגמה, אלה סוגי מסרים שליליים או חיוביים קיבלת בנושא של מיניות כשהיית צעירה, ומי מקיבלת אותם? כמה את מרגישות בנוח עם הגוף שלך ברגעים אינטימיים? כאשר היית זקוקה לעזרה בתחום המיני, לאיזה סוג של עזרה היית זקוקה? והאם היו מחסימים שמנעו ממך לקבל אותה? הממצאים, שזה בעצם החלק הכי גדול. הכי גדול והכי חשוב. מרבית אנשים עם או ללא מוגבלות דיווחו על דימוי עצמי בגופני בדימוי עצמי מיני גבוה. מרבית אנשים בשתי הקבוצות. פרט למספר הבדלים בין הקבוצות שכן נמצאו מובהקים והשוואה בין שתי הקבוצות שבקרב נשים ללא מוגבלות הממוצעים היו גבוהים יותר. אבל זה היה מספר קטן של משתנים. נשים עם או ללא מוגבלות הצביעו על עמדות דומות כלפי מיניות וכלפי מיניות של אנשים עם מוגבלות. לא נמצאו הבדלים משמעותיים בין הקבוצות בנוגע לתפיסתן של המחסומים והמסרים של החברה, שזה די מפתיע, כי אם באתי עם הרקע שיש תמיד הבדלים ונשים עם מוגבלות נמצאות במקום נחות בחברה והמסרים בדרך כלל שליליים, פתאום אני הולכת לממצאים ואמרתי לעצמי, מה אני עושה איתם? אין כמעט הבדלים, אצל רובם התפיסה הייתה חיובית. נשים בשתי הקבוצות הביאו תיאורים דומים ביחס להתנסות המינית הראשונה,
אם כי נמצאו הבדלים. למשל, בהתנסות המינית הראשונה, כן ראיתי שנשים ללא מוגבלות התחילו להתנסות מינית בגילאים צעירים יותר. חלק גדול מהנשים עם מוגבלות, ללא מוגבלות, ציינו גם האוננות כהתנסות ראשונה. חשוב לציין שכשביקשתי מהם לספר על ההתנסות המינית, לא הגדרתי את זה כחדירה. נתתי להם מגוון של אפשרויות, כל אחד מה שאירוע כהתנסות מינית. חלק קטן מהם דיווחו על ניצול מיני כחוויה. למשל, חלק מהתיאורים שמזכירה זה היה בשלום פתוח. בגיל 7 למדתי שיש הנאה מאוננות, אבל לא ידעתי שמדובר בזה כמובן. כלומר, היא נגעה, היה לה נעים, אבל היא לא קישרה את הדברים. זה היה בגיל 17, זאת הייתה נשיקה עם מישהו שלמד בתיכון הסמוך. פגשתי אותו דרך חברה, היינו יחד במשך 3 חודשים, הוא היה משמעותי להתפתחות שלי בתחום המיני. פתאום הנשיקה הפכה להיות משהו גם מאוד משמעותי, דבר שגם הפתיע אותי. כשנתתי להם את החופש להגדיל את ההתנסות המינית הראשונה, ציפיתי אולי לתשובות אחרות, ובאמת היה פה המון צבע, עבור מגוון, כל אחד מגדירה את ההתנסות המינית בדרך שלה, אפרופו ההבניה החברתית. בגיל ההתבגרות הייתה לי סקרנות לגבי עניין במיניות, אך עקב ההגבלות והתפיסה שלי לגבי מיניות, לא חשבתי להתנסות, אך בסוף כן התנשקתי עם חבר שלי מתוך רגש בהתלהבות. רוב הנשים, ממש רוב המוחלט, דיברה על זה שההתנסות הייתה בהסכמה. לגבי מה שהם הרגישו, בגיל 24 פגשתי בחור שנראה נחמד, הוא היה מעוניין בי, לא הייתה אהבה גדולה, אלא רק רצון שלי להתנסות ממית. משהו שבאמת גם די הפתיע אותי, אמרתי, וואלה, לפעמים לצורך זה, אפילו לא כדי להשיג זוגיות, כדי לרצות זוגיות, אלא בכלל התנסות לשם ההתנסות. אחרי שהתנסיתי מינית, הגשתי נרשית ונורמלית, שזה משהו שגם מאוד קישרתי עם העבודה שלי בשטח, שבא לי להתנסות מינית. כולם עושים את זה, אולי גם אני רוצה לעשות את זה. תפיסת המסרים מהסביבה, החלק הבולט ביותר שהיה, זה שלא היה דיבור בבית. עכשיו, זה לא שהיה מסרים שלילים, שזה משהו שמאוד ציפיתי, כן היו חלק, כמובן, עזרות, דבר מיניות כלא בשבילך, אבל אחד הדברים הבולטים שהיו שם זה שלא היה על זה דיבור. למשל, בבית לא דיברו, בחוץ המסרים היו סוטים. עוד פעם, בגלל הסיבות שדיברנו מקודם, המסרים כלפי מיניות, המסרים כלפי מוגבלות, המסרים כלפי נשים, וכל זה ביחד, זה עושה סלט אחד של מסרים. קיבלתי את המסר שמיניות אסורה ונחשבת לדבר שלילי, מאוד בקרב זוגות לא נשואים. אלו בעיקר המסרים שאני קיבלתי, וגם היו קולות כאלה. כן, קולות של מיניות כדבר אסור, לא בשבילך. מקור המסרים מהסביבה, שזה משהו שמאוד התחיל לדקדק כמה שזה חשוב, הרוב המסרים הם ציינו את ההורים כמקור המשמעותי ביותר. המסרים כמקור מידע, כמקור למסרים, לטוב ולרע. לפעמים עוזר, לפעמים יכול גם באותה מידה לחסום. מחסומים חברתיים בתחום המיניות, אז כן, כמובן דיברו על זה שהיו, לא היו מי יודע מה ההבדלים בין שתיהם, אבל חלק גדול מהמחסומים זה היה שנשים התקשו להגדיר מה העזרה שהן היו זקוקות לה. וזאת, זה היה המחסום. זה לא אומר שלא הייתה שם העזרה, אבל אולי לא הצליחו להגדיר אותה או לבקש אותה. אף אחד לא שאל אותי אם אני זקוקה לעזרה, ולכן אף פעם לא, ולא, לא. לא קיבלו. חכי עם הפתק. אף לא שאלת אותי אם אני זקוקה לעזרה, ולכן אף פעם לא קיבלתי. לגבי העמדות, אחד הדברים שאני מאוד אוהבת לספר, זה שכששאלתי אותם מה המניע העיקרי בגללו צריך מקיימות יחסי מין, רוצות לקיים יחסי מין, רוב הנשים דיברו על אהבה, כי המניע המרכזי לא היה שום הבדל בין הקבוצות, והמניע השני היה סקרנות, שבעיניי היה משהו מאוד בריא דווקא בתשובות האלה, שגם לי זה ניפץ כמה מהסטיגמות או מהנחות יסוד שאני הבאתי למחקר. לגבי הערכה עצמית, כמו שאמרתי, נמצאו ממוצעים גבוהים בשתי הקבוצות, אבל כן היו כמה משתנים שבהם מצאתי הבדלים, למשל בנושא של דימוי עצמי כללי, מיומניות, ניסיון בשליטה, שזה אחד הסוגיות המאוד משמעותיות. הבדלים בין נשים עם מוגבלות למולדת ונרכשת, חילקתי את האוכלוסייה של נשים מוגבלות לשתי קבוצות, אני חושבת שיש צורך בהרחבה במחקרים בנושא הזה, זה לא אותו הדבר אישה שבגיל, מילדות,
היא עם איזושהי מגבלה, לעומת אישה שבגיל 20, בגיל 30, פתאום המוגבלות הופיעה, ההבניה החברתית היא אחרת, ואולי גם השינוי במסרים. רציתי לבדוק האם החברה שינתה את המסר שהיה לה לפני, כשלא הייתה שם מגבלה בשטח. מרבית אנשים בשתי הקבוצות דיברו על ערכים גבוהים, כמו שאמרתי, אבל כן הייתה איזושהי הגדרה שברגע שהופיעה המגבלה, היה שינוי בכיוון המסרים. חלק דיברו על זה שקיבלה את המסר, זה כבר לא בשבילך, זה לא שלך, או פשוט השתיקה הופיעה, מה שמקודם זה לא היה. שינוי גם במאגר החברתי, פתאום אוכלוסייה אחרת שמשתייכים, אוי. עוד דקה? אוקיי. זה מה זה מלחיץ? דיון במסכמות, אני יכולה? אוכלוסיית המחקר הייתה מורכבת מנשים, עכשיו המבטא שלי יהיה יותר עולד מהלחץ. אוכלוסיית המחקר הייתה מורכבת מנשים אשר בעצם הבאתם להשתתף במחקר, העידה על פתיחות ונכונות לשוחח על הנושא. נראה לי שהגעתי לאיזשהו מדגם לא מייצג מי יודע מה, אבל כנראה שזה מדגם שהוא גם קיים, ולא תמיד ההבדלים האלה הם כל כך... לא תמיד הם שמה. בהתבסס על ממצאי המחקר, נראה כי הסביבה שבה הם גדלו והתפתחו, סייעה להם לפתח מודעות בתחושה של נוחות כלפי התחום המיני בכלל וכלפי מיניותם בפרט. ניתוח הממצאים העלה כי קיים קשר בין הבעת הפתיחות והמוכנות של אנשים לדבר על תכנים מיניים לבין דימוי עצמי והערכה עצמית גבוהה. באותם... מה? משפט. משפט האחרון, מה שאני חושבת שלקחתי מהמחקר, וזה מאוד מאוד חשוב, זה שא', יש מחסור בתוכניות שעוסקות בנושא של מיניות במוגבלות, גם במקומות שעוסקים בשיקום, והדבר הנוסף זה שצריך לתת מענה להורים. ההורים הם אלה הראשונים שצריכים לקבל, כי הם אלה מכל המסרים, ואלה שזקוקים לעזרה, לחינוך מיני, לתמיכה, להכלה, וכל עוד הנושא יהיה טאבו שם, אז זה ישלח גם על האוכלוסייה האחרת. תודה רבה, היה לי שקט.